אחים יקרים ואהובים שלי, הבוטח באדוני חסד יסובבנו, אבל תדעו לכם, יהיה לכם מיליונים ולא תאריכו. אם אתם לא מעריכים את הנשימה שלכם היום, גם שיהיה לכם 10 מיליארד דולר, לא תאריכו. לא תהיה בן אדם שמח לעולם אם לא תעצור ותיהנו מהדברים הקטנים שאלוקים נתן לכם עכשיו, לא מחר. איזה הוא העשיר השמח בחלקו? עשיר זה לא יש לו, זה שמח בו. עשיר זה שמח בו, שמח במה שיש לו. זה לא יש לו, כי יכול להיות שיש לך הכל אבל אין לך כלום, כי אתה לא יודע להעריך כלום, כי אתה לא יודע ליהנות מכלום, כי אתה לא יודע לשלוט במחשבות שלך ולחשוב על הדברים החיוביים. אני גר בבני ברק, השתבח שמו לעד. צפוף, חם, אין פה הרבה זה, ירוק, אין פה, יש פה ירק, פחים ירוקים, כל מיני דברים כאלה, אבל ירוק אמיתי, אולי יש ירוק אחר, אני לא מכיר כל כך, אבל ירוק, יעני, צמחייה ירוקה, ברוך השם, אין לנו הרבה. ואני מצליח לאהוב את בני ברק, ואני להתרגש לגור פה ולראות פה את הדברים הטובים, להשתבח שמו לעד, להסתכל על כל המתנות הגדולות שיש לי פה בחיים שלי פה, ולהצליח לראות בזה את הטוב. ואני אומר, ריבונו של עולם, כיף לי פה, כי אני בוחר לראות את הטוב, אני בוחר לראות את הדברים הטובים, אני בוחר לחפש את הטוב, לראות את הטוב במקום שאני גר בו.